דוקטור שרמן, איך התחלת בתור די-ג'יי? מה הייתה הפתיחה שלך? הגעתי למועדון מסוים ופשוט הייתה תתרמה של מוזיקה, לא היו אנשים, וכשאתי בא למקום, מה קורה פה? אז הוא אומר, אין לי, אתה מכיר מישהו שמתמצא בזה? בא לי באופן ספונטני, אין לי מוכן לעשות. התנדבת? התנדבתי, וככה זה התחיל. פשוט הייתה תתרמה של מוזיקה. לא היו אנשים, ושאלתי את בעל המקום, מה קורה פה? אז הוא אומר, אין לי, אתה מכיר מישהו שמתמצא בזה? בא לי באופן ספונטני, אני מוכן לנסות. התנדבת? התנדבתי, וככה זה... פשוט הייתה תתרמה של מוזיקה. עשרה. שבדו שבדי. עשרה.